שלום, קוראים לי דיאנה, אני קוסמטיקאית רפואית, קרוב לעשור, מתמחה בשיטה של חווה זינגבוים, אני ממוקמת בנהריה בהרצל 81, נשואה, אימא לשני ילדים מקסימים, אני מתמחה בעיצוב ושיקום הגבות, באיפור קבוע שהיא בשיטת מיקרובלדינג הכי חדשה בארץ, בטיפולי זוהר, בטיפולים לפני אירועים, טיפולי פנים בעיקר לאקנה, לפיגמנטציה, לחידוש האור, למיצוק האור, תוצאות מדהימות. אני משתמשת בחומרים של חווה זינגבוים, במכשור המתקדם של חברת ונוס קונספט, במכונה שנקראת ונוס ורסה. קוסמטיקה מבחינתי זה אהבה. אני לא רואה את עצמי קמה בבוקר והולכת לעבוד, אני נהנית בעבודה שלי. זה מין תחביב שעבר לתוצאות ברמה רפואית ואהבה לכל אחת מהמטופלות, עם יחס חם ואישי, ואנחנו באמת כמו משפחה אחת גדולה. נורא תלוי מה הציפיות של המטופלת, מה הבעיה של המטופלת, ולפי זה אנחנו באמת מתאמות לה את הסדרה או את הטיפול שמתאים לה. אנחנו יוצאות למסע של שיקום וחידוש האור, גם אם זה בנגבוביות פעורות, גם אם זה בקמטים, גם אם זה בקמטוטים, גם אם זה בפוסט אקנה, פיגמנטציה עמוקה. התוצאות באמת ניכרות לעין והן מאוד מרוצות. אני אשמח לראותך לתת לך את המענה הכי טוב לאור הפנים שלך, ללא ניתוחים וללא פרוצדורות פולשניות. קוראים לי מירי, אני בת 36, ואני לקוחה שלה כבר כמעט 7 שנים. אני מגיעה באופן קבוע לטיפולי פנים וגם טיפולי גבות, כל חודש. במקרה הגעתי אליה, ואהבתי את השקט הנפשי שלה. היא באה נטו לעבוד, היא באה נטו לתת את 100% ללקוח, והיא מדהימה. נותנת לה את היד חופשית שתתה לי פינוק של שעה וקצת, בכיף, כל מה שצריך לעשות, היא כבר יודעת הכי טוב. זה גם טיפול למנוחה, לרגיעה, היא נותנת להרפות את כל הגוף, כלומר זה לא רק הפנים, זה לא רק לעשות את הטיפול, זה גם כל המסביב, אם יש את האווירה של החושך ועם המוזיקה הטרקה, ופשוט אותי דואגת שיהיה חם ונעים, וכל פעם שאני יוצאת ממנה אני נראית זוהרת ו... הגבות שלי מושלמות, כלומר אין אחד שלא מפרגן על הגבות ועל הטיפול פנים, אני חודשים זוהרת אחר כך. מי שיבוא לטיפולים שלה רק ירוויח, באמת.